שמה? מה שהם הורידו, למה זה מרגיש לך ככה? דבר ראשון, מצבר ליתיום של סופר בי, כבר איזה 2 קילו, עפו, למעלה גבוה. אחרי זה הורידו את כל עצמת חשמל, את כל הלוח שעונים, את כל... כלום לא השאירו, כיסחו הכל. אפילו את התושבת למסכה הורידו, שמו 2 גומיות במקום. סע. רק מנוע, מתלים ושלדה, זהו. מנוע, מתלים ושלדה. גם אחד דלק אחר. אחד דלק יותר קטן, נכון? ופשוט עשו את האופנוע הזה חד ומדויק ברמות שאין דברים כאלה. אני מרוצה. אם אתה מרוצה, אני יותר מרוצה. ולקחו אותנו למסלול מוטוקרוס, טחון, שחוט, ואז הם משחקים אותה, לא, זה מסלול בסדר דווקא, הם משחקים אותנו, לא מתרגשים מזה. זה מסלול אימון, נשבור לך את העצמות. אבל אנחנו עומדים בזה בינתיים. טוב, זו הקלה. קלה, ממש קלה. כלילה. היא תהיה יותר יפה, היא תקבל מדבקות וזה. היא תהיה חתיכה. ישלח אותה לסטודיו בי. תעשה קצת שעבה. מפסעות. זה הכל, גילחו כבר הכל, אי אפשר לגלח יותר. רק לשים לה קצת מייקאפ